הבה ונסתכל על שלושת הצורות האלה. עכשיו, כל זמן שהצורות לא נוגעות אחת בשנייה, אין כך משמעות לגבי הגובה, המיקום שלהם. אבל אם אני שם את זה מעל זה, או את זה גם כאן, אז יש משמעות גדולה מלמעלה, מלמטה. מי מסתיר את מי? ישנם שני מקומות שאתה אנחנו יכולים לקבל את הנושא של המיקום. אם אני אתן דאבל קליק על אחד האובייקטים, מיד ייפתח פה הסרגל ייצוב אובייקט, ובסרגל ייצוב אובייקט יש לי כאן העבר לקדמה והעבר לרקע. ולכל אחד מהם תת נושא. יש לנו גם בלי להיכנס לכלי המיוחד הזה שנקרא כלי ציור ויצוב אובייקט, תמיד יש לנו את הפריסת עמוד, וגם כאן, באותו מקום, בלי הדאבל קליק, נקבל את העבר לקדמה והעבר לרקע, ואותו דבר, עם המשולש, עם אותם אפשרויות. אז בואו נראה על מה מדובר. כשאני עומד ברמה הנמוכה ביותר, נכון? מסכימים איתי? הכתום זה הנמוכה ביותר, אני יכול לשים אותו, עבר לקדמה, תהיה הכי גבוה, או תהיה הכי נמוך, במכה אחת. אם אני רוצה ברמה איטית להוריד אותו, יש לי פה במשולש, עבר אחורה. שלב אחד, אחורה. ואז הכנסתי אותו בין לבין. ואם אני רוצה עוד פעם, עבר אחורה. אם יש לנו הרבה צורות, בואו ניקח את שלושת הצורות הנעל, אוקיי? ובעזרת קונטרול נשכפל אותם עוד פעם. אז יצרנו כאן באמת כמות גדולה, ואת זה האחרון אני אגדיל, משהו כזה, וניתן לו צבע קצת שונה שנוכל לראות אותו. אז איך אני אתן? דאבל קליק, ונבחר מכאן את אחד הצבעים. אוקיי. עכשיו, אני מדבר על המרובע הסגול, ושימו לב, כשאני לוקח אותו קדימה, לא לקדמה, קדימה, שכבה אחת, כל פעם עולה רמה אחת למעלה. אם אתם זוכרים, מקשף 4 חוזר על הפעולה האחרונה, ואז כל פעם שאני עושה F4, נעלמת תמונה אחת, כי אני בא מעל. אם אני רוצה אחורה, עבר לרקע כאן, עבר אחורה, F4, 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 עד שכבר אין יותר לאן ללכת. How low can you go?